הוא היה ענק, חנני. הוא ענק. אם הוא יברח, הוא יברח לשמאלה, וזה פה, ואני רואה אותו ואני אוכל איזה... כאן הוא יכול לברוח לאיזה מקום. שוב, אנחנו לא בטוחים שהוא שם. בסדר. הנה הוא, זה זמן מטבעות, בוודאות, לא הוציא, הכל בסדר. וואו. הכל בסדר, בוודאות, הכל בסדר. תהיה חמוד. בוא. חנני פה קלט את הזמן. הוא בסדר, הוא לא הוציא. ספק אותה. יואו. הוא לא כזה ענק, נכון? אשכרה, אחי. מה אתה אומר? תראו את חנני. הוא סתם כאילו... הוא נותן לי זה. זה כואב? כרגע לא, כן. שחרור, זמן מטבעות. חמוד, נלכד בקיבוץ, חוזר לטבע. הנה, בוא נראה אותו יוצא.